שלום חברים וברוכים הבאים לשיעורי תורה על עקרונות האמונה המשיחית. Bienvenidos a todos amigos a otra lección en hebreo de la fe mesiánica. שמי דוקטור רב יצחק שפירא, אני פה עם מורה ליצור קבזה מלשון קודש לספרדית לאוזניים שלכם. Mi nombre es el doctor Rabino Isaac Shapira y estoy aquí con el Moré Elitzur Cabeza Pérez y estamos hablando en hebreo y en español. בשבועות הקרובים עד סיום החגים אנחנו נעסוק ב13 עקרונות האמונה המשיחית. Entonces en estas semanas que estamos acercando a las fiestas vamos a estar hablando de los principios de la fe mesiánica. כמו תמיד, אנא, שתפו אחרים בשיעורים האלה, תלחצו על הלייק, ובאמת, בואו נוציא את התורה החוצה. Y por favor, comparten este video, ponen like y vamos a ver. אנחנו בעיקרון א', ואני חושב שהתחלנו בצורה חזקה מאוד, לדבר על הנושא של הגאולה, שהיא באמת הגאולה שיכולה להגיע בשני דרכים, שונות לחלוטין. Y lo que estamos viendo en esta primera parte es que la redención puede venir de dos diferentes aspectos. הגאולה שהתחלנו להבין על אותה של נביאי ישראל היא גאולה שהקדוש ברוך הוא רוצה לנחם את עמו. Entonces vemos que por la redención está hablando y comunicando por los profetas que el Eterno quiere dar consolación a su pueblo. בגלל זה המילה לנחם או מנחם זה אחד משמות המשיח. Y esta raíz de la palabra de consolación tiene que ver con el nombre, uno de los nombres del Mesías, Menachem. בשיעור האחרון למדנו שהמשיח יגיע בדור שכולו זכאי או בדור שכולו חייב. Entonces, como acabamos de estudiar por los sabios, que la redención viene por una generación que todo tienen mérito o que todos están en deuda de pecado. עכשיו, אנחנו צריכים להבין מה הפירוש של המילה שכולו זכאי, מה זה? כל אחד הוא צדיק, כל אחד שומר תורה, זה לא מתקבל על הדעת. Entonces, ¿cómo vamos a entender este concepto de una generación que todos tienen mérito? ¿Qué significa eso? זה לא הדרך הנכונה להבין את הפסוק הזה ממסכת סנהדרין, חברים. No es la buena forma de entender eso, que todos son una generación de todos justos. הפירוש הנכון של כולו זכאי זה דור שיש בו יותר זכות מחוב בעולם. Es decir, que es una generación que tiene más mérito de pecado y deuda por todo el mundo, que hay más mérito en esa generación. למעשה כל אחד מאיתנו יש לו גם זכות וגם חובה, לכולנו. De cada persona hay méritos y también deudas de pecados. Cada persona tiene esto. שנכתב פה בתלמוד שדור שכולו זכאי, הפירוש היא שבאמת יש יותר זכות בעולם מאשר חובה, יש יותר מצוות. Lo que está explicando en el Talmud, que es una generación que va a tener más mérito por aplicación de la Torah de pecado en el mundo. Una generación que hay más mérito por la observancia de Torah. במסכת קדושין 40 עמוד ב' כתוב. En el Tratado de Kedoshin está escrito, יראה אדם עצמו כאילו חציו חייב וחציו זכאי.
Cada hombre verá si tiene su mérito y tiene su deuda. עשה מצווה אחת, אשריו, Si hace un mandamiento, שהכריע עצמו לכף הזכות. y eso le da mérito. עבר עבירה אחת, Pero si haga una transgresión, אוי לו, שהכריע את עצמו לכף חובה. entonces muy triste para él porque le está trayendo deuda de pecado. רבי אלעזר אמר ברבי שמעון, El rabino Elazar dijo en nombre del rabino Shimon, העולם נידון אחר הרוב ברובו, todo el mundo, por la mayoría, והיחיד, אני ואתה, היחיד נידון אחר הרוב, רובו. el individuo va a través de la mayoría, עשה מצווה אחת, que hace un mandamiento, הכריע את עצמו וכל העולם לזכות. para él y para todo el mundo se acercó por mérito por aplicar un mandamiento. עבר עבירה אחת, הכריע את עצמו ואת כל העולם לכף חובה. וואו. Y si él está haciendo pecado, él también puede dar ese deuda a todo el mundo a su alrededor. איזה עיקרון זה, אבל זה העיקרון שנותן לנו להסביר, להבין את הגאולה. כל אחד ואחד מאיתנו יכול להשפיע על הדרך שהגאולה תבוא לעולם. Entonces eso es algo que tenemos que entender para la redención. Todos nosotros tenemos algo que traiga mérito o no a la redención. ופה חז"ל אומרים לנו שמשיח מגיע או בדור שיש יותר זכות מחובה, או בדור שיש יותר חובה מזכות. Entonces lo que los sabios están diciendo, que el Mesías llega en una generación que tiene más méritos de deudas o una generación que tiene más deudas de méritos, los dos extremos de esto. והחשיבה והעיקרון הזה, שאם אני עושה מצווה קטנה, אני משפיע על כל היקום, זה משנה את התפיסה של האמונה. Si alguien hace un mandamiento, él está dando todo eso para apoyar en los méritos. שימו לב למה שכתוב במסכת סנהדרין, על הדור שכולו חייב. Pon atención de lo que dice en el Tratado de Sanhedrin sobre toda la generación de deuda de pecado. ואנחנו מצטטים מהנביא ישעיהו 59, פסוק 16. Estamos dando una referencia de el profeta Isaías 59, 59, 16. en el capítulo 59. כתוב, בדור שכולו חייב, יהיה וירא כי אין איש, וישתומם כי אין מפגיע. Y dice, yo vio que no había hombre y se maravilló que no hubiera quien se interpuséis. מה הפירוש של המילה הזאת בלשון הקודש ואין מפגיע? ¿Cuál es la interpretación de esta palabra mafguía? צריך להבין את המילה הזאת מפגיע. Tenemos que entender esta palabra mafguía. תחשבו על קשת שיורים כמו חיצים, שיורים חצים למטרה. Vamos a ver a estas pistas que va a llegar a la matará, que es la meta. La meta. target. La meta. כן. אם מישהו מסתכל על המטרה ומחטיא, si alguien está viendo para la meta, קוראים לזה בעברית החטאה. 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 מה אנחנו שומעים בתוך המילה החטאה? אנחנו שומעים את המילה חטא, לחטוא. ¿Qué estamos escuchando? La palabra de pecado viene de no llegar a la marca, no llegar a la meta. כשאנחנו מפספסים את המטרה, זה החטאה, זה חטא. Si nosotros desviamos o no llegamos a la meta, a la marca, eso es donde viene la palabra. זה בדיוק הפירוש של המילה חטא, לפספס את המטרה.
Es decir, que pecado significa no llegar a la marca, no llegar a la meta. אבל פה הקדוש ברוך הוא אומר, כי אין מפגיע. Pero aquí dice que no hay interpuseise. מה הפירוש של המילה מפגיע? זה מגיע Un מהמילה mafguía. Vamos a dar mejor interpretación de esa palabra. פגיעה, עם פ', פגיעה. Peguía es la raíz de esto. בדיוק ההפך של המילה החטאה. Es el opuesto de la palabra de pecado. בצד אחד יש לנו את המילה החטאה, לחטוא, En un lado tenemos una palabra asociada con pecado. ובצד השני יש לנו את המילה פגיעה, לפגוע במטרה, בצורה מושלמת. La otra palabra, peguía, tiene que ver con llegar a la marca de una forma completa. הפגיעה היא באמת באמצע, ופה הנביא אומר לנו את זה. Y esta palabra de mafquía tiene que ver con llegar en el medio, en el centro. Eso es el punto del profeta. הנביא אומר, כי אין מפגיע. Y el profeta está diciendo que no hay hombre que llega a ese centro. הלשון הזאת, כי אין מפגיע, אומר למעשה, לא יהיו צדיקים, לא יהיו לנו יותר צדיקים. Y que no hay un justo, no hay justos de ese nivel. היום אנחנו משתמשים במילה מפגיע, זה מישהו שמתפלל על האנשים, מתפלל על המקום. Esta palabra puede asociarse con un justo que está orando para el pueblo. אבל הפרשנות פה של המילה מפגיע, זה אומר למעשה, שאם יש צדיק שהוא באמת מפגיע, y lo que está diciendo en este versículo, si de verdad hay un justo que אם יש צדיק שבאמת הוא עושה צדקה, עושה את הדברים, הוא פוגע במטרה של הקדוש ברוך הוא, y que es lo que el Eterno quiere que llegamos a este punto. אם הוא עושה את זה בצורה נכונה, למעשה הפגיעה שלו מכסת, מכפרת על כולם סביבו. Es que esto está enseñando que esta persona, este justo, va a traer expiación para todos a su alrededor. למעשה העיקרון הזה מאוד חשוב, קוראים לזה זכות הצדיק. El punto de esto, estamos hablando del mérito del justo. אם אנחנו ליד הצדיק, si nosotros estamos por el mano del justo, אפילו אם אנחנו רשעים, aunque nosotros si somos pecadores, אבל איכשהו אנחנו מקושרים לצדיק, pero cuando nosotros nos conectamos y asociamos fuertemente con el justo, אנחנו מקבלים את הזכות של הצדיק. recibimos el mérito del justo. הרשו לי לשאול אתכם שאלה, האם עם ישראל נכחד בכל השנים? לא שמעתי. האם עם ישראל נכחד בכל השנים? ¿Y todo el pueblo de Israel estaba cerca todos los años? עברנו שואות. Ha pasado todos los horribles cosas que ha sucedido con los pogrones, אינקוויזיציות. las inquisiciones. אבל עם ישראל לא נכחד. Pero el pueblo de Israel no ha recibido lo que, porque no ha recibido lo que estamos esperando. בגלל שבכל דור ודור היה לנו כמשיח זכות של המשיח של הדור. Porque en cada generación hay el mérito del Mesías de la generación. וזה באמת נכון, זה שעם ישראל לא נכחד מראה לנו שהיה לנו את חזקת משיח בתוכנו בכל דור, כי היה לנו מספיק זכות לא לאבד כעם. Y por esto no hemos sido perdidos como pueblo completamente. בכל דור ודור היה אחד שמפגיע. Porque en cada generación hay alguien que da mérito. ויש צדיקים שהם יכולים לכפר לא רק על הדור, אבל לכל הדורות. Y hay un justo que puede dar expiación no solamente de una generación, sino para todas las generaciones. ומי הוא הצדיק הגדול ביותר? ¿Y quién es este justo que no solamente da mérito para una generación, pero toda generación? ¿Quién es este?
este justo es el Mesías. הוא אומר פה נחמו נחמו עמי. Él está diciendo acá, consolados, consolados a mi pueblo. המנחם האמיתי שיחזיר את עם ישראל על כל דורותם הוא המשיח, כי הוא הצדיק שהגדול ביותר. Entonces, llevando este principio, vamos a ver que hay un justo más grande que todos los justos, que Él da expiación para todas las generaciones y da consolación por todas las generaciones del pueblo de Israel. אז העיקרון שיש לנו משיח בכל דור, ויש לנו את משיח צדקנו, שהוא המשיח, lo que estamos diciendo, hay ungidos de cada generación que da mérito, pero hay uno que es el Mesías que tiene mérito para todos. שני העקרונות האלה לא מתנגדים אחד לשני. Estos dos principios no están en contra uno del otro. חס וחלילה, לא. יש לנו משיח בכל דור ודור, צדיק קטן, משיח קטן, ויש לנו את המשיח ככלל, משיח צדקנו. Hay justos ungidos para cada generación, chiquitos, un justo chiquito, un ungido chiquito para cada generación, y hay un justo más grande que todo, un gran justo que es para todas generaciones. ושימו לב, מה תפקידו הראשון? להיות כמלך? ¿Y cuál es la función de primero? ¿Ser como rey? לא, תפקידו הראשון זה להיות מנחם. Su primer función es ser consolador. תפקידו השני יהיה כמלך, אבל קודם כל הוא חייב לנחם את הכלה. Su segunda función después será ser rey con la esposa, con la novia. אז עכשיו אנחנו מבינים את ההבדל בין המילה פגיעה להחטאה. התלמוד מסביר לנו את ההבדל בין לפגוע ולחטוא. Y el Talmud explica estos dos conceptos de uno que es como un intercesor y otro que tiene que ver con no llegar al marco, que es asociado a la palabra pecado. אז עכשיו תחשבו על מה שדיברנו גם בשיעור האחרון וגם היום. הפגעה והחטאה, זה שני הדרכים שמביאים אותנו למשיח. Entonces piensa en estos dos conceptos, lo que hablamos la vez pasada y ahora mismo, que hay dos maneras de llegar, diferentes maneras de llegar a la redención. Uno que es mérito y un pecado. אם יש כל כך הרבה חטא בעולם, ואין מישהו שיחסה את זה, יפגיע על זה, אז אנחנו נקבל את צרות המשיח. Si hay una generación que tiene más pecado, más deuda, entonces por esto vamos a ir por lo que se llama los partos del Mesías, las dificultades del Mesías. אבל אם יהיה מספיק הפגעה, פירושה מספיק זכות בעולם, אנחנו יכולים לחסות את הרשעים אפילו. Y si hay ese concepto de intercesión que da mérito, hasta mérito que va a llegar a los que no son justos, que se asocian con el justo. בגלל זה מאוד חשוב בימים האלה, בימי אלול, לעשות צדקה, מצוות, גמילות חסדים. Por eso es importante en esta época de Elul hacer buenas obras de amor, de dar a los que no merecen, a dar caridad, לעשות תיקונים, hacer rectificaciones. כי זה באמת היום שהקדוש ברוך הוא, היום הנורא, שהוא מסתכל על כל העולם, הוא אומר זכות, או הוא אומר פגיעה או חטא? מה יש יותר בעולם? El Eterno está viendo qué hay más en este mundo, en aquella época estamos viendo si hay más mérito o deuda. והמשקולת הקטנה של כל אחד ואחד מאיתנו יכול לשנות את כל היקום. זאת הנקודה של התלמוד. El punto es que cada uno de nosotros podemos afectar esto. Tenemos algo, un papel en esto, de hacer mérito o hacer, o no ser mérito, hacer... עכשיו שימו לב למה שכתוב פה בסוף. אז הקדוש ברוך הוא אומר לנו, או שאני אבוא בדרך הארוכה, בכאב, בצער, וינחם אתכם בסוף, או שאני אבוא בדרך של המתקה. Entonces, lo que el Eterno está diciendo es, voy a venir, pero ¿cómo voy a venir? Vengo a través de las dificultades porque ustedes no escogieron bien, que están en deuda, o bien o porque hay, de una manera, hay más mérito, hay arrepentimiento. התלמוד מסיים פה ואומר, למעני אעשה.
Y el Talmud se pone en el enfoque y dice, por mí lo voy a hacer. dice וזה el מאוד Eterno. חשוב, המילים האלה, למה אני אעשה, זהו הפירוש הזה שבכל מקרה הוא חוזר והוא מגיע לגאול את עם ישראל, ברוך השם. Y el punto es, y toda la escritura y los sabios entendiendo esto, que al fin de todo lo que vamos a ver es que de cualquier manera el Eterno va a traer redención. אבל יש לנו בעיה בסוף ספר ישעיהו. Pero tenemos un poco problema a resolver aquí al fin de Isaías. הוא בעצמו אומר הקדוש ברוך הוא, אני בא בעיטה, פירוש המילה בעיטה, אני בא בזמן שהוחלט עליו. Es decir, si viene en el aspecto negativo, es decir, venir en su hora, es decir, en aquella hora que está establecido. וגם כתוב אחישנה, אני אזרז את זה. Y el otro aspecto tiene que ver con acelerar, si llegará en una manera acelerado. אז למה המקרא בעצמו נותן לנו שני הפכים? אחישנה וגם כתוב בעיטה. למה הוא נותן לנו את שני הדברים פה? ¿Y por qué tenemos estos dos aspectos en la escritura? Vemos esos dos diferentes aspectos en su tiempo, un tiempo fijo por no tener mérito o un tiempo que podemos acelerar por mérito. תקשיבו להסבר המדהים מהתלמוד. Escuchan a esta interpretación o explicación que viene del Talmud. כתוב ברב יהושע בן לוי אומר, El rabino Yehoshua ben Levi dice, בעיטה ואחישנה. en su tiempo y acelerado. ואחישנה. או בזמן הזה או באחישנה, כן? ¿Quién? ¿En este momento de que apuntado o por la aceleración? זכו עם ישראל אחישנה. Si hay mérito, ולא זכו בעיטה. si hay mérito, se puede acelerar la redención. Si מה no ההבדל hay- בין לזכות ולא לזכות? מה ההבדל בין לזכות ולא לזכות? la pregunta es, ¿cuál es la diferencia de tener mérito o no tener mérito? ההבדל זה בדרך שאנחנו בחרנו להביא זכות לביאת המשיח. La diferencia es cómo nosotros escogemos traer mérito para los días en la venida del אנחנו צריכים את הזכות להכין את העולם לזכות ביאת המשיח, לא לחובה. Nosotros deberíamos acelerar la venida del Mesías, escoger esto y no que llega a través de deuda. ועכשיו סוף כל סוף שהכנו את הרקע, אנחנו יכולים לדבר על היסוד של האמונה פה. Y ahora podemos llegar a hablar de la fundación de la fe. עכשיו שהבנו את זה, השאלה פשוטה מאוד, איך אנחנו מביאים זכות לעולם? אם באמת אנחנו יכולים לזרז את ביאת המשיח, איך אנחנו יכולים להביא זכות לעולם? La pregunta aquí es cómo nosotros podemos traer mérito para el mundo de nuestro alrededor. ואני חושב שהרבה אנשים לא מבינים אפילו את דברי הברית החדשה. Y con esto está de acuerdo hasta las palabras del pacto renovado. כי העיקרון הזה שאנחנו באמת יכולים לזרז את ביאתו, זה משהו שצריך באמת ללמד ולהסביר. Es algo que de verdad tenemos que estudiar y explicar. באמת אני רוצה להסתכל על זה, בואו נלך באמת מהר לאיגרת של שמעון כפה. Vamos a ir en al segundo carta de Shimon Kefa, también conocido como Pedro. בואו נלך לפטרוס, לשמעון. Vamos a Shimon Kefa, segundo de Shimon Kefa. ב' פסוק ג' en el capítulo 2, versículo 3. פסוקים 11, נתחיל פסוק י"א. al versículo 11. זה בדיוק מה שהתלמוד אומר לנו. זה בדיוק מה שהתלמוד אומר לנו, מילה על מילה. מחציתה עוד פעם, בבקשה רב. שמעון ב' פרק ג' פסוק 11. El segundo de Pedro, capítulo 3. 3, sí. 11. ואתה
אם כל אלה ימוגו, מה מאוד עליכם? להתהלך בקדושה ובחסידות. Pero nosotros esperamos según sus promesas. לא שמעתי את זה. פטרוס ב' פרק ג' פסוק 11. אוקיי. מוכן. Jackson, make a note. We need to edit this one out. Make a note of the time stamp. Chapter 2 Peter chapter 3 verse 11? Yes. Yeah, okay. You got it? Yes. Okay. אחים ואחיות, תקשיבו למה שכתוב פה. ועתה אם כל אלה ימוגו, מה מאוד עליכם להתהלך בקדושה ובחסידות? ¿Qué significa en el segundo letra de Pedro que deberíamos estar en piadosidad? המילים החשובות האלה, להתהלך בקדושה ובחסידות, זה המילים של התלמוד. Cuando dice en segundo de Pedro capítulo 3 versículo 11, puesto que todas estas cosas han de ser deshechas, ¿cómo no deberías vosotros andar en santidad y piadosa manera de vivir? מה פירוש ללכת בקדושה? קדושה זה ללכת בדרכי התורה. קדושה significa ir en los caminos de la Torah. והמילה הזאת פה, להתהלך בחסידות, היא חשובה גם מאוד, להבין את הנושא של חסידות. ¿Y qué es esto de caminar piadosa? Esto está hablando de חסידות, piadoso. הקדושה זה שמירת התורה. Cuando estamos hablando de santidad, esto está hablando de guardar la Torah. אבל החסידות היא בדרגה של שמירת תורה, מעל לשמירת התורה. Y cuando habla de Hasidú, piadoso, alguien piadoso, de manera piadoso, es decir, algo más elevado, un aspecto más elevado de la Torah. כשאנחנו מדברים על חסידות, אנחנו למעשה מדברים על פנימיות התורה. Cuando estamos hablando de lo que es piadoso, Hasidut, estamos hablando de lo interno de la Torah, el espíritu. כשהוא אומר להתהלך בקדושה, להתהלך בחסידות, הוא אומר גם בחיצוניות וגם בפנימיות של התורה. Es decir, caminar en lo externo de la Torah, lo técnico, y también lo interno de la Torah, lo espiritual de la Torah. כתוב במדרש, כתוב שקדושה מובילה לחסידות, במסכת סוטה, כתוב את זה. Entonces lo que dice también hasta los sabios es que cuando uno está caminando en santidad, te va a llevar ser piadoso. למה אנחנו נעשה את זה? תקשיבו לפסוק הבא באיגרת של שמעון. Y vamos a versículo 12 aquí en el segundo de Pedro capítulo 3. לחכות ליום אדוני, esperando, apresurándoos para la venida día de Dios. שיבוא. que viene. עוד פעם, בדיוק מה שהתלמוד אומר, היום הזה יגיע בכל מקרה, שיבוא, היום הזה יגיע, הוא לא אומר אולי היום יגיע, היום הזה יגיע. Está hablando de este día que va a venir. שיבוא, כן? אבל, שימו לב למה שכתוב פה, והוא אומר לנו פה בפסוק, הוא אומר לנו, להחיש אותו אשר בו השמיים יבגו באש, היסודות יברו ונמסו. Entonces lo que dice más, porque hay versos en español que no lo explican muy bien a veces, esperando y apresurándoos para la venida del día de Dios. Y la palabra clave acá es apresurándoos. עוד פעם, הלשון קודש פה, בדיוק אותה השפה של התלמוד, מדבר על החשת לזרז את הגאולה, אנחנו מזרזים גאולה. Entonces, Shimon Kefa está diciendo que nosotros apresurándonos, nosotros podemos avanzar el día del Mesías. למעשה נחמו עמי, זה בחירה, או בדרך הארוכה והקשה או בדרך הקצרה של החשת הגאולה.
Entonces lo que está diciendo que la redención viene, sea por una manera u otra, pero nosotros sí podemos acelerar la redención. אחים ואחיות, יש לנו את הבחירה היום, וזה בדיוק מה ששמעון כפר אומר. Mira y escuchen lo que dice Shimon Kefa. ובגלל זה הוא אומר בפסוק 14, שימו לב. Mira lo que dice el versículo 14. על כן חביביי המחכים לאלה שיגדו להימצא לפניו בשלום נקיים וזכים מפשע. Por lo cual, oh amados, estando en espera de estas cosas, procurad con diligencia ser hallados por él sin mancha e irresponsable en paz. Shalom. אחים ואחיות, המילה הזאת שקדו, לשקוד, היא מאוד חשובה, מאוד עמוקה. Entendiendo esto por el hebreo, shikdu es despertar, estar atento. לשקוד זה לא מישהו שעומד כל היום ומדבר שהקדוש ברוך הוא ייקח אותו לשמיים ללקיחה. זה לא שקדו, זה לא שקידה. Lo que shkida está hablando no es alguien que se espera para Dios, sino algo que está despierto, mirando, vigilando. השקידה, המילה פה לשקוד, זה הכנה. Eso está hablando de un estado de preparación. בגלל זה כתוב בזוהר. Y esta palabra, entendiéndolo por el Zohar, הכל מתקדש מלמטה ומלמעלה. todo lo que viene de arriba, הכל מתקדש למטה ולמעלה, כן? todo se avanza de abajo a arriba. למעשה הפירוש פה שאנחנו מקדשים דברים פה למטה, הדברים מלמעלה מתקדשים גם כי יש לנו מראה למעלה. Punto es de si nosotros hacemos nuestra parte aquí abajo, el Eterno ya está listo para hacer su parte allá arriba. בגלל זה כתוב שהאדם מקדש את עצמו מלמטה, מקדישים אותו מלמעלה הרבה יותר. Entonces así por eso explica los sabios, si nosotros nos santificamos acá abajo, el Eterno nos santifica más todavía por arriba. איזה הבנה יש לנו פה, אז שהוא אומר פה ששמעון כפה תהיו קדושים, תהיו צדיקים, תהיו זכים, הוא אומר תכינו את עצמכם לזכות המשיח. Entonces lo que está explicando aquí el emisario Shimon Kefa, que si nosotros nos preparamos por santidad, vamos a acelerar el día del Mesías. מה זה נקיים וזכים מפשע? נגיד זכים, זה שומר תורה מצוות, מישהו שהוא צדיק. mandamientos de la Torah, él está hablando de guardar Torah. איזה בכלל שאלה יש לנו פה? הוא אומר להיות קדושים. מה זה קדושים? שאול אומר ברומים 7:12, התורה קדושה. Hasta Pablo dice en la epístola a los romanos que la Torah es santo. אבל זאת הבעיה, כי הרבה אנשים כאילו שומרים תורה, אבל הם לא קדושים, הם לא זכים, הם לא, הנקודה פה של התורה זה הכנה. התורה שווה הכנה, להכין אותנו. La Torah es para dar aceleración, para que nosotros aceleramos las cosas. עכשיו אנחנו מבינים יפה מאוד, אחים ואחיות, את מה שהתלמוד מסביר לנו. Ahora podemos entender un poco mejor lo que está tratando de decir el Talmud a nosotros. אתם רואים, אנחנו עדיין תקועים בפסוק אחד בתלמוד, תראו איזה עומק יש בתלמוד ואיזה יופי זה מקשר לברית החדשה. Mira, cuando profundizamos, que veamos que hay una conexión con estos conceptos del Talmud, con el pacto renovado que acabamos de ver. עכשיו אנחנו מבינים מה הפירוש שכתוב אחישנה זכו. Ahora podemos entender qué significa acelerar el mérito. הזכו זה שגידה. לזכות זה להכין את עצמנו בשקידה. כשאנחנו מכינים את עצמנו, אנחנו מכינים את עצמנו לזכות של המשיח. Entonces lo que significa cuando aquí está hablando el Shimon Kefa, que nosotros podemos apresurar la venida de Mashiach por nosotros estar despierto, que nosotros seamos activados en hacer mandamientos, hacer santificación de una manera piadosa.
ומה הקשר לחסד פה? צריך להבין את הקשר העמוק גם לחסד. Y Rabino está explicando la conexión con la palabra de Gesed, de gracia, porque piadoso viene de la palabra Gesed. ההכנה לא תמיד תצלח ב100%. אוקיי. ההכנה שלנו לא תצלח ב100%, אבל הנקודה של שמעון קיפה, שאנחנו, ההכנה מביאה את הזכות. Lo que está hablando el rabino Shimon Kefa es que la aceleración de mérito es algo que podemos hacer. זה שאנחנו מתכוננים, אנחנו כבר מקבלים זכות, ברוך השם, איזה אלוהים יש לנו, השתבח שמו. Qué lindo Dios tenemos, bendito sea su nombre. עכשיו, בואו נחזור לענייננו. הנקודה פה שכל ההכנה מביאה זכות לעולם. שהוא אומר נחמו, נחמו עמי, זה למעשה שאלה. הוא שואל את יהודה. Entonces, toda esta preparación de mérito nos queda con una pregunta. Esto es la pregunta. שאלת השאלות בשבילנו כיהודים משיחיים, גויים משיחיים, זרע ישראל משיחי. La pregunta para nosotros, para todo diferente tipo de mesiánico, judío, de las naciones, de la descendencia, ¿cuál es la pregunta para nosotros? איזה נחמה אנחנו רוצים? איזה גאולה אנחנו רוצים? ¿Qué tipo de consolación, qué tipo de redención queremos? הגאולה, שימו לב כמה לוחות הברית קיבלנו? Que por todos los pactos que ha llegado, שני לוחות הברית. hay dos tablas del pacto. חז"ל קישר את זה לנחמו נחמו. איזה גאולה אתם רוצים? ¿Cuál tipo de redención quieren? גאולה שאני מביא לכם, או כמו בנושא של משה רבנו, גאולה שאתם עובדים איתי יחדיו. איזה גאולה אתם מעדיפים? Una redención que el Eterno va a intervenir o uno que nosotros estamos acelerando como Moisés quería hacer. והגאולה שאנחנו צריכים זה הגאולה שתהיה מקוצרת, שתגיע כבר, שלא נסבול את כל הגלות הזאת. Que el otro tipo de redención es algo que viene por uno que viene por un parte más corto y otro que es más difícil. אז הוא שואל אותם, אתם רוצים נחמו, מנחם, או אתם רוצים את המנחם הזה? איזה אתם בוחרים? Entonces nosotros tenemos que escoger, básicamente la idea es que tenemos que escoger una redención que nosotros podemos acelerar por ser nuestra parte o una redención que el Eterno tiene que venir porque nadie está haciendo su parte. ובגלל זה המלבים אמר לנו שהגאולה תבוא מצד הזכות, זאת הדרך המועדפת על הקדוש ברוך הוא, לא רק עלינו, גם על הקדוש ברוך הוא השתבח שמו. Malvin dice que también es esto que por eso el Eterno va a traer la redención. רש"י בעצמו, לפני שאנחנו רואים תקשיבו לרד"ק, שתבינו מה הקדוש ברוך הוא עושה היום בשמיים. Vamos a escuchar lo que dice Radak de lo que el Eterno hace hoy en día. רבי דוד קמחי, אלה גדולי ישראל, גאוני ישראל, אסור לדבר נגד היהדות, אסור לדבר נגד הרבנים, צריך להפסיק עם זה. Nosotros tenemos que ver, ahora vamos a ver de Radak, no podemos ir en contra de los sabios de Israel, uno de los más grandes de Israel, Rabino David גדולי ישראל הבינו וידעו, וצריך להקשיב להם בעניינים האלה. Tenemos que escuchar lo que él dice sobre estos temas. הרד"ק אומר לנו, פה, הוא אומר לנו על נחמו נחמו. Él explica de esto, de consolación. כל אלה נחמות עתידות לימות המשיח. Todo esto está hablando de la venida del Mesías, los días de Mashiach. יש לנו פה נבואה משיחית, אחים ואחיות, זה נבואה משיחית. Radak dice que esta profecía es una profecía de Mashiach. והוא שואל את השאלה, למה כתוב נחמו נחמו, והכפל, למה כתוב את זה בהכפלה? Y Radak hace la pregunta, ¿por qué hay repetición de esta palabra de consolación? והוא אומר, לחזק אותנו. Para esforzar a nosotros. זה נבואת חיזוק. Es una profecía de dar fuerza. כל כך הרבה אנשים היום הולכים עם ייאוש, מיואשים בעולם, מנעים בדיכאון, והוא אומר, אל תלכו עם דיכאון. No tenemos que solamente pensar en la memoria. המשיח בדרך.
Mesías viene en camino. הוא כתב את זה 700 שנה לפני ביאת המשיח, הוא רצה לחזק אותם. Él quiere dar fuerza a su pueblo. והוא מצטט, הרד"ק מצטט את תרגום יונתן בעצמו. Y Radak da referencia a la interpretación de Jonatán, Targum Jonatán, שאומר, נביא את נביאו תנחומים. הוא מנחם אותנו. él mismo da consolación a nosotros. אפילו אם אנחנו חוטאים והולכים בדרך הארוכה של נחמו, הוא עדיין מנחם. תראו איזה קדוש ברוך הוא, ישתבח שמו. De cualquier manera, el punto es que el Eterno, bendito sea Él, va a traer consolación. תנחומים על עמי, אמר אלוהיכון, נחמו. Y le dice a los profetas que da consolación a mi pueblo. כמו שכתוב בנביא ישעיהו, הוא אומר לנו בפרק 35. Como dice en el profeta Isaías, חזקו ידיים רפות, תחזקו את הידיים הרפויות שלכם. en capítulo 35, más allá הפרק, פרק פסוק ג', תחזקו ידיים רפויות. que va a dar fuerza a los manos débiles. הוא מנסה לחזק אותנו אפילו היום. Hasta hoy en día quiere dar fuerza a nosotros. וזה עיקרון גדול בגאולה. Y eso es un principio grande por la redención. כמה שאנחנו רוצים את הגאולה, Tanto que queremos la redención, הקדוש ברוך הוא רוצה אותה פי מיליון על מיליון מאיתנו. más todavía el Eterno quiere darnos la redención. עכשיו, למה הגאולה לא מגיעה? מה, הקדוש ברוך הוא לא יכול להביא את הגואל היום? ברור שהוא יכול להביא גואל היום. Entonces, por eso podemos hacer la pregunta, ¿que el Eterno no quiere dar redención hoy? כתוב משהו מאוד עמוק על זה בתלמוד, שאנחנו חייבים להבין. Y tenemos que entender este principio muy grande que está preservado en el Talmud. בבבא קמא, בואו נלך יחדיו לבבא קמא. בתלמוד כתוב, אני חושב שזה בבא קמא, כתוב כך, תקשיב, אני רק יצוטט את זה. כתוב שבגאולה הסופית, ירושלים, המשיח וכל ישראל יהיו אחד. Dice por la redención final, Jerusalén, Mesías y todo el pueblo serían uno. וזה מאוד חשוב להבין את זה, כי המשיח הוא יהיה חלק, הוא יהיה היחידה מעם ישראל. סליחה, בבבא בתרא. בואו נקרא את זה, בואו נדייק. Vamos a profundizar en esto. בבא בתרא 75, כתוב ככה. En Baba Batra 75 dice, אמר רבי יוחנן, dijo el rabino Yohanan, צדיקים שנקראים על שמו של הקדוש ברוך הוא. justos por el nombre del Eterno, הצדיקים יהיה להם אותו שם של הקדוש ברוך הוא. que hablando del nombre del Eterno, bendito sea él. ואז בא רבי שמואל בן נחמני, אמר לרבי יוחנן. Y el rabino Shmuel ben Nachman dice en respuesta, הוא אומר, שלושה נקראו על שם הקדוש ברוך הוא. עוד פעם בבקשה. שלושה נקראו על שם הקדוש ברוך הוא, שלושה. 3 veces le llamó el Eterno. צדיקים, משיח וירושלים. Los justos, Mesías y Jerusalén son llamados por el nombre del יהיה להם אותו שם. למה? כי יהיה חיבור. ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד. Como dice en la profecía de Zacarías, en ese día será uno y su nombre será uno. Hay una unificación, una conexión. הסיבה שהוא לא חזר, כי הכלה לא מוכנה. החתן הוא לא שלה. La razón que no regresa es porque la novia no está listo. מישהו עושה לא, ירושלים, הסוקלת נביאה, לא תראו אותי עד שתאמרו, ברוך הבא בשם אדוני. למה הוא לא חזר? כי הכלה לא מוכנה. La novia no está lista para recibir al novio. Por eso hay una unificación. Jerusalén, Mesías y el Eterno
pero no está lista la novia. אבל אפילו, תראה איזה כוח יש במילים של הנביא פה. הוא אומר לכלה פה, נחמו, אפילו את כבר לא כלה, אני עדיין ינחם אותך. Aunque no está listo la novia, todavía va a dar consolación para nosotros. תפסיקו עם השטויות, עם הטמטום, עם האנטישמיות, שהקדוש ברוך הוא עזב את העם היהודי, אפילו אם העם היהודי חוטא, סורר, עדיין הקדוש ברוך הוא אומר להם נחמו. Tienen que dejar todo ese pensamiento antisemético de que el Eterno se dejó su pueblo, porque dice la Escritura que el Eterno de toda manera va a traer consolación a su pueblo. תראה, אליצור, איזה הבטחת אהבה נפלאה הוא נותן פה לעם היהודי. אפילו אם אתם חותרים, מורדים בי, עדיין אני אנחם אתכם. וואו! El Eterno básicamente está diciendo a su pueblo, aunque si están todos pecando, todavía voy a redimir a ustedes y dar consolación. אבל אם תביאו זכות לעולם, Pero si traemos méritos al אחים mundo, ויקרות, אני אפילו יזרז את בואתי. nosotros podemos ser nuestra parte de apresurar, acelerar la redención. מדהים. Qué increíble. ברית החדשה דיברה על הזירוז. איך אנחנו מזרזים את בואו? ¿Cómo nosotros aceleramos la venida del Mashiach? חופש הבחירה הוא שלנו, למדנו את זה כבר. Tenemos libertad para esto, para aprender esto. והרד"ק בא, אומר להנביא מחזק אותם. Y el Radak dice para dar nosotros fuerza. על העתיד, זה נבואה לאחרית הימים. Que esto es una profecía del futuro, de los finales tiempos. שימו לב, אחים ואחיות, מה שכתוב פה. Pon atención, queridos hermanos y hermanas, de lo que está escrito acá. העיקרון הראשון יהיה לו 3 חלקים. לא נספיק לסיים היום, אחים ואחיות. Por eso esta primera lección tenía que ser en 2 partes, porque es mucho. אבל בואו נסיים עם רש"י בכבודו ובעצמו. Vamos a terminar con las palabras del mismo Rashi. רש"י אומר לנו על נחמו נחמו עמי, ואני מצוטט. Y Rashi explica de Nahamu Nahamu y da la referencia. חוזר על נבואותיו העתידיות. Que repetirá o regresará esta profecía en el futuro. ישעיהו חוזר על הנבואה לעתיד. Isaías regresa a la profecía del futuro. לפי שמכאן ועד סוף הספר, hasta que al fin del libro, דברי נחמה, נחמו, las palabras de consolación, נחמו, הפסיק לדבר פרשה הזאת בינם לבין הפורענות. הוא לא מדבר על הפורענות, הוא הפסיק לדבר על הפורענות. no, para de hablar del castigo, והוא מדבר על הנחמה. y de consolación empieza a hablar de consolación. רש"י בעצמו אומר לנו שזה נבואה לעתיד. Entonces, por decir eso, Rashi mismo está diciendo que esto es una profecía del futuro. ובפרק הבא אתם תראו, בחלק הבא אנחנו נראה שזה נבואה על בן יוסף ובן דוד יחדיו. Y vamos a ver en la lección que viene, que tiene que ver con el Mesías, hijo de Yosef, y también el hijo de David, los 2 aspectos del Mesías. עתידנו אחים ואחיות הם בידיו של בורא העולם, ישתבח שמו. Y que llegamos en esto con ayuda del Eterno. Bendito sea. אל תפחדו. No tengan miedo. אל תראו. No tengan miedo. לראות, פחד, יראה. אל תראו, יראה. No tendrán miedo, no tengan miedo. ותורת ישראל שלא תמוש מפיכם. Por la Torah de Israel, לא תמוש מפינו. לא תעזוב את פינו. que no se irá de nuestro boca. חזקו ואמצו. Que da fuerza. Esfuerzos. הנחמה תגיע. La consolación viene. בחלק האחרון של עיקרון א', אנחנו נראה איך אנחנו נזרז אותה.
En el último parte veamos de parte Aleph, en el primer parte vamos a ver cómo esto llega. עד הפעם הבאה, כל טוב אחים ואחיות. שלום. Hasta la próxima vez. Gracias por su presencia. Que tienen un buen día, buena semana, bendiciones. Tienen un buen mes.